אם לסבתא היו גלגלים, היא הייתה חיה 120. מי המציא את המשפט קור כלבים? בטח כמה רוסים בטרניק פסים. היא מלא, הוא הורס את הבריאות, הוא גבר כאילו כובש לבבות. אפרופו, בוא ודבר אליי. 30 שנה אני גנן ולא ראיתי פרח כמוך, הכי יפה בגן. אין על הגברים הישראלים הכי רומנטיים, הם קצת צרוטים וגם חרטטנים. שוטר נתן לי תאכל מהירות מופרזת, סיפרתי לו שאשתי בהיריון. עשה לי ג'סטה, שחרר אותי ותן ללכת, אם לא הכל ילך לך לתרופות. אם לסבתא היו גלגלים, היא הייתה חיה עד 120. מי המציא את המשפט קור כלבים? בטח כמה רוסים בטרניק פסים. היא מלא, תראה הבלונדה ממול, היא עושה פה ברדק. יש לי סיכוי, אפרופו, היא תדבר אליי, היא תדבר אליי. לה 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 לה. 20 שנה אני חבלן ולא ראיתי צצה כמוך. גוטי, גוטי, איזה יוון, אך, איה. אישה עושה רוורס שכבר התיישתי, אוי אלוקים, מי נתן לך רישיון? וואי איזה חום, סוניה וכולי כמו דבק, והפקקים מה איתם? כרגיל והיעלון כמו אבו וואלי, עושה עליי מניפולציות, אז יאללה תחזרי לה של אמא שלך. אם לסבתא היו גלגלים, היא הייתה חיית 120. מי המציא את המשפט קור כלבים? בטח כמה רוסים בטרניק פסים. היא מלא, הוא הורס את הבריאות, ינו גבר כאילו כובש לבבות. אפרופו, בוא ודבר אליי, היא תדבר אליי. אם לסבתא היו גלגלים, היא הייתה חיה עד 120.